אוקיי חברים, אז עכשיו אחרי שפתחנו בעצם את החשבון שלנו, אנחנו רוצים למכור, אנחנו נשים פה את מה שאני מוכר, אני מוכר אוזניות משומשות, לכן אני כותב use Samsung white headphones, אוזניות מסמסונג, לבנות, לוחץ get started. אני רוצה שאיביי יגדירו את ההגדרה שהם מגדירים כדי שזה ייכנס לקטגוריה הנכונה. אני בוחר consumer electronics ולא סלפונס, בגלל שסלפונס זה קטגוריה מאוד גדולה ומאוד מבולגנת. בעיקרון אני יכול לבחור מהקטלוג של איביי, החלטתי לא לבחור מהקטלוג של איביי והגעתי לטופס העלאת מוצר. יש לי שני אפשרויות של טפסים, טופס מפורט יותר וטופס פשוט יותר. אנחנו ניקח את הטופס הפשוט יותר, אני לוחץ go. זה הטופס הפשוט, ממש יש הסברים לפי 1, 2, 3, הסבר מאוד מאוד פשוט, מאוד מהיר, יחסית להעלות את זה. אני כותב פה למעלה את המוצר שלי. יש לנו אפשרות לשים כמעט, כמו שראיתם, כמעט 80 טאבים כדי להגדיר את המוצר שלנו. תשתמשו בכמה שיותר טאבים כדי שזה ייתן לכם טוב בתוצאות חיפוש. אוקיי, כל מילה שאתם מוסיפים נכנסת לתוצאת חיפוש, לכן כדאי אולי לכתוב, אולי להוסיף מעבר ל-use Samsung white headphones, אולי אפילו להוסיף עוד איזה, יש לי עוד 51 טאבים, אז אולי אני אוסיף עוד איזה משהו, אולי great condition, כאילו במצב מצוין. אוקיי, האוזניות שלי פועלות, הן נקיות, אין שום בעיה, אני גם אוכל לנקות אותם קצת לפני שאני שולח אותם. ואני בעצם, אחרי ששמתי את זה, אני עובר לשלב 2. שלב 2 הוא שלב של תמונות. יש לי 4 תמונות בחינם עליהם שאני יכול לעלות. כדאי לעלות ולקחת תמונות שאתם יכולים למצוא להם לבד בבית, בלי שום בעיה, לא צריך סטודיו בשביל זה. תאורה נכונה, עדיף רקע נחמד, בלי לכלוכים מאחורה ומקדימה, נסו כמה שיותר. יש פדיחות של אנשים שעושים, מעלים תמונות מול מראה או כל מיני דברים כאלה, ואז רואים אותם בחדר מבולגן או כל מיני דברים כאלה. בקיצור, העליתי את התמונה נמצאת למעלה, אני מגדיר את המצב של האוזניות שלי. אוקיי, יש כמה אפשרות של מצבים, אני בוחר את used זה משומש, אוקיי, brand זה איזה חברה מייצרת את זה, האוזניות שלי זה סמסונג, אני כותב פה סמסונג, כבר שאני אתחיל לכתוב הוא ייתן לי, הנה הוא כבר נתן לי את האופציה, אני מכניס את הסמסונג, ובעצם אנחנו מתקדמים הלאה. יש פה שני הגדרות, earpiece design, העיצוב של החלק שנכנס לתוך האוזן, וה-fit design. ה-earpiece design, הכוונה, האופציות, יש פה, הנה, פתחנו, יש לכם אופציות, אם לא בטוחים מה זה, יש לכם אופציות, או לכתוב את שלכם, enter your own, earbuds זה נכנס בתוך האוזן, וה-fit design, עוד פעם אני פותח את האופציות, וכותב in ear only, אוקיי? אוקיי, אני לא יודע מאיפה מייצרים את זה, סביר להניח סין, אבל איביי מאוד מאוד קריטי להם שתכתבו מה. אני כתבתי שזה unknown, אני לא יודע בדיוק מי מייצר את זה, זה לא מעניין אותי. features, זה כל מיני אופציות, אפשר לקפל את זה, אפשר לעשות מלא אפשרויות, אני פשוט מוריד את זה כמה שפחות לבלבל את הלקוח, כדי שהוא יקנה את המוצר שלי. MPN זה איזשהו קוד, אני לא יודע מה הקוד, לכן אני כותב doesn't apply, זה לא שייך למוצר הזה וכו'. עכשיו אני אכניס בעצם איזשהו סוג של הגדרת המוצר במילים שלי. אני מעתיק מהכותרת use Samsung white headphones, אוקיי? אני אכתוב מתחת לזה באדום את המילים great condition, אוקיי, המוצר הזה. עוד פעם, אני בעצם סוג של חוזר על זה, אבל זה חשוב
לקוח יראה מה הוא מקבל בתכלס. לא צריך להיות פה מתוחכמים מדי ולכתוב דברים מתוחכמים מדי וכל הדברים האלה. יש כמה נקודות קריטיות שכן חשוב אה, להגיד אותם, כמו שאני לא רוצה, אני לא מקבל החזרות, אני רוצה לשלוח את זה. אז אני כותב, אני מוכר אוזניות, את האוזניות שלי, ולא, בתכלס לא יותר מזה, אפשר אולי להוסיף אם רוצים. המצב שלהם, אני כותב great condition שוב, זה שטויות, זה great price, מוצר מצוין, כמובן אני נותן את המוצרים, את המחירים הכי טובים למוצרים שלי, ללא החזרות, זה נקודה חשובה, אל תכתבו, אם לא תכתבו את זה, אנשים יחשבו שאתם, הם לא טוב להם, הם יחזירו לכם, ואז אתם סתם משלמים על שילוח הלוך וחזור. ותחתמו בשם שלכם, כדאי בשם שלכם, אם אתם לא מרגישים בזה בנוח, תכתבו את השם חברה. יש פה הגדרות של בידים, זאת אומרת, מחירה פומבית. בדרך כלל באופציה האולטימטיבית זה 7 ימים, לפני כן אני מגדיר את המשלוח, אקונומי שיפינג, זה אומר משלוח רגיל, לא מתעסק עם משלוחים מיוחדים יותר מדי. אפשר להגדיר סטנדרט שיפינג, אקונומי שיפינג, זה פחות או יותר אותו דבר. שמתי $5 עלות משלוח, אני מקווה שאתם יכולים לברר בדואר ישראל, אני בדרך שולח לא מעט בדואר ישראל, וזה בערך $5, זה פחות או יותר, פחות מ-20 שקלים זה העלות של המשלוח, לפעמים יותר, זה עוד דרך, יש אנשים שלוקחים את זה כעוד דרך להרוויח כסף, או מה שנקרא, זה כסף בטוח, מי שקונה את זה, גם אם מישהו קונה את זה $2 בהצעת מחיר, אוקיי? אז אני מרוויח לפחות $5, סבבה? אני מוסיף add buy it now, זה מי שרוצה לקנות עכשיו בלי להיכנס להצעות מחיר. כמה זמן ייקח לי להתעסק עם המוצר לפני שאני שולח אותו? 3 ימים, תמיד אני עושה 3 ימים בארץ כי מישהו מזמין מכם ביום שישי, יש לכם שבת ראשון, יום חמישי, שישי, שבת ראשון, יום ראשון תשלחו את זה הרבה יותר נוח. אוקיי, אין לנו את המוצר, זה ללא עלות, ככה נראה את המודעה שלנו, מודעה פשוטה, אוקיי, וכולי. זהו להפעם. הסרטון הבא שלנו ידבר על כשקונים איך שולחים את המוצר. שלכם יום נפלא, להתראות. תודה.